כשאדם נוגע בקווים האדומים שלו, קורה שם משהו. לא, לא נסתכל על האוטו, בוא. אנחנו נפרדים. סמבה, לא, אני חייב למצוא פתרון בין למכור את הג'יפ. קורה שם משהו. מה איציק? מה קרה? כלום. מה כלום? כלום, זה כלום. באיזשהו שלב אתה תוכל להשיג כל מה שאתה תרצה. כן. כן? אבל אצלך פה איזשהו שינוי. נכון. מה? הייתי בסרט הזה, גם יגידו לי כל הזמן, אתה... זמן, תן זמן ואתה תקבל מה שאתה רוצה, תגיע לאן שאתה רוצה, זמן, זמן. זה המשפט שכל החיים שלי שמעתי עליו, זמן, זמן, אתה תגיע לכל, עם עבודה, תזמן, עבודה, אני עובד כמו מטומטם, 12 שעות, כמו מפגר, קורת התחת שלי, ומה, לאן אני מגיע, למה אני מגיע, לכלום. עד שסוף סוף עשיתי בקומבינות, הגעתי לאוטו הזה, לג'יפ המסריח הזה. אמך, שהיא כבר לא בת 13, הולכת מיום ליום ומדרדרת כלכלית, כי היא צריכה לתמוך בך. אלון, ההתייחסות הזאת כלפיי היא אפילו קצת פוגעת. אני גרתי בתל אביב בכלל, העסק נועל בצורה מחפירה על ידי אמא שלי ורלי. נאלצתי לחזור לכאן, לנהל את המקום בעצמי. זה עסק שרק בניתי. אתה למדת להיות עורך דין, נכון? כן. אני חושב שזה רעיון מצוין, אחי. כן. באמת. זה לא נכון מה שאתה אומר. למה אתה מדבר בצורה כזאת? אתה מדבר כאילו לא נתנו להם שירות טוב, אז הם הפסיקו לעבוד איתנו. לא, מה, בואו נראה אותך בתור שותף, למה הם הפסיקו לעבוד איתנו? להרים את הגבות המצוירות שלך. עם המימיקה, כל פעם שאת שומעת משהו שלא מוצא חן בעינייך, את מקפיצה את הגבות. תודעת להעליף אותי, אלון. אם זה מה שאני אבחר לעשות בתקשורת שלי, אז זה מה שאני אעשה, ואני חושב שזה מה שיהיה אפקטיבי. כל פעם שאת באופן מניפולטיבי עושה את התנועות הבאות, את במילים אחרות אומרת את המשפט הבא. זה לא ככה, אני לא מסכימה, אני לא מוכנה, אני לא רוצה. אני אעיר, ואני אעיר את עינייך, ואני אעיר את פנייך, ואני אעיר את תודעתך, שזה מה שאת עושה. כל משפט. בלי להגיד, אתה אשם! מסיימת, ואתה אשם? אני לא חושבת שאני ככה... תשמע, ברור לנו שהגענו לקו האדום ומעבר. בנושא של שינוי מגורים, בוא נאמר המשימה אולי הכבדה ביותר, אז החלטנו להמתין. אני חושב שצדקנות זו תכונה בסדר. יש אותה לאנשים, אני חושב שהיא לא כזאת סקסית כמו שחושבים שהיא. אני יכולה להגיד לך, להבטיח לך, הפיצה והבית קפה היו נראים מהמם. אנשים נכנסו ודי ראו אור. הולך הביתה. בא לי לנגח במישהו. כשאני אכנס לעסק שלה ואני אהיה בלי האופנוע, אני אגיד לה, יכולתי לעמוד פה עכשיו עם האופנוע שלי, אילולא אתה צריכה את הכסף לעסק שלך. האם אתה מוכן במקום הזה להיות מובל? התשובה היא לא. בשביל להגיע לג'יפ הזה, בסוף אני צריך לוותר עליו. זה שהייתי רדום כמו מטומטם. אני לא מוכן למכור משהו שאני מקשור אליו, שאני אוהב את זה, שכיף לי עם זה. מה את אומרת? מה אני אומרת על מה? אני פעם ראשונה מגיע לפה, נכון? לראות, להתרשם. כאילו, אני מבחינתי יכול להתרשם וללכת. האמת שיש לנו שלט שילוט, שילוט שמסביר מי אנחנו ומה, גדול. זה נראה פשוט מזעזע. זה נפל מעמוד, זה נפל מעמוד. זה נפל מאיזשהו עמוד שהיה. זה חוסר תקציב. כן, את צודקת נורא. סוף. זה חוסר תקציב. לא, זה משהו שהיה תלמוד. זה לא היה ככה. זה נפל, ומישהו הביא את זה ופשוט תלה את זה. זה בעסק בתקופה שהאוויר יצא. אתה יכול לשמוע גם הסבר, אבל אפשר לתת לי הזדמנות להסביר כמה מילים. לא בא לי. לא, אני רואה שלא בא לך, אבל לי חשוב שתקשיב לי. אז מה? תתאפקי. אני מתאפקת. לא, תקשיב שנייה. אין מה להקשיב. אין מה להקשיב. לא, תן לי רגע להסביר. לפעמים לא, לפעמים צריך לשתוק. השיחה הזאת את מתנצחת עם ילד בן 17, כאילו את בת 16 וחצי. ואני אמרתי קודם על אתה, אמרתי קודם, אני אמרתי קודם, אני אמרתי קודם. לא הייתי צריך רציני? לא אמרתי לך שזה? כן, ואמרתי. אם את תלמדי להקשיב ולהיות רגועה, ולהשתמש במה שנאמר כדי לקדם את מטרותייך, את תהיה הרבה יותר אפקטיבית. את כולך פלברה. את פקה פקה סדרתית. את מלאה טענות כרימון. את אלקסיס. את לא רואה ממטר שזה נוגע להנאות שלך. את הצרה הכי גדולה פה. זה לא, מותק, זה גם אצלו זה קו אדום. לא יפלת מכה רק עליה בקשר לאוטו. תשמע, זה הדבר היחיד שיש לי... היחיד, באמת היחיד שיש לי תענוגות איתו, זה האוטו, היחיד.
לא ראיתי אותך מוציא כל כך הרבה אמוציות ואכפתיות ורגשות כמו שיש לך לערימת פח המטופשת שיושבת לך פה בחוץ בתוך החנייה. זה רק מלמד עוד יותר על כמה אתה מנוטרל מהחיים שלך. ובוא ננסה שוב.